הול. טוב, אז יש לי הול מספורה, אולשו וסבדוד. אז בואו נתחיל. טוב, בגלל שאני ממש אוהבת אתכם, זה יהיה הול מדידות. אז יאללה. טוב, זה הסוואטשרט, כתוב כאן Lucky Girl. זה מאחורה נדיר. זה הטרנינג, הוא ממש לא רייז, מה שאני ממש אוהבת. יש עליו כאן כוכב נדיר. אני אעשה גם מהזווית הזאת שתראו. טוב, זאת החולצה הבאה, נדירה. סוג של אוף דה שולדר כזה, ארוכה על חורף. עשיתי כזה מין הול חורף. טוב, זה המכנס הבא. נדיר. אני צריכה מלא טרנינגים כי אין לי אף אחד. טוב, זאת החולצה הבאה, גם נדירה. סטייל בוהו כזה, עם הקשירה מאחורה. וקניתי אותה גם בנייבי ואני עכשיו אשים אותה. טוב, זאת הנייבי, גם עכשיו קשרתי את זה פחות חזק. זה מאחורה. אני כל כך לבנה. מתי הספקתי להלבין ככה? עכשיו אוישו. טוב, זאת הגופייה ואני מתה עליה מכמה סיבות. א', היא יושבת כזה בול ומדויק. ב', לא צריך לשים את החזייה, שזה נדיר. זה מאחורה, לא כזה מעניין. נדיר. עכשיו ספורה, אני כבר אמשיך את ההול עם זה. טוב, לא קניתי הרבה, קניתי שני ליפ ליינרים, אחד של מייקאפ פוראבר, אחד של מייקאפ ביי מריו. הכל נפתח לכם, זה יהיה מספק. תתעלמו מכל זה, זה מייקאפ ביי מריו וזה מייקאפ פוראבר. טוב, אני אמשיך בשפתיים, זה הסאמר פריידייז. קניתי בוונילה בייז'. לא ניסיתי את זה. לא ניסיתי כאן כלום עדיין. אוי. כן. באמת בואו ננסה עכשיו. וואי, יש לזה ריח מטורף. עשה משהו? לא נראה לי. טוב, אני עושה ככה לפי נושאים. עכשיו זה כזה מתחת לעיניים. קודם כל קניתי. עשיתי ריסטוק לזה של רייר ביוטי בגוון לייט מידיום. אני אגיד לכם גוונים, חכו. זה 606 Wherever Walnut. זה דימיטרי. ואז קונסילר של House Labs בגוון 11 Light Natural. למרות שנראה לי שבא בהיר. לא נורא לחורף. אם זה לא עומד לצאת. אוקיי. והשני דברים האחרונים זה הקונטור סטיק או ברונזר סטיק של Too Faced בגוון צ'וקולד סופלי, שזה הגוון שכאילו יותר ברונזרי ופחות קונטור. ככה זה נראה. אימאלה. למה זה לא יורד? טוב, פשוט דחפתי את זה למטה עם היד שלי. סבבה. ודבר אחרון, קלנזר של קליניק, כי לא הבאתי איתי קלנזר, כי הוא עמד לי גם אלה, אמרתי, טוב, חבל שאני אביא את הכל בשביל זה. ואני כאן איזה שבועיים, משהו כזה, אז חייבת. זה היה הול. ביוש. דרגו אותו מ1 עד 10.